פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת מצות, היא אחת משלושת הפרשיות שיקראו השנה בתלתא דפורענותא. תוספות במסכת מגילה בדף למד א' מביא לדברי הפסיקתא שישנם ג' הפטרות דפורענותא, שיבה דנחמתא, ושניים ששייכים לתשובה. בהפטרות שנקרא בעזרת השם בשלושת השבועות הקרובים, הם שלושת הפטרות שקשורות לענייני הפורענותא. הראשון שבהם נקרא אותו בעזרת השם בשבת זו זה דברי ירמיהו. שבוע הבא בעזרת השם זה שמעו דבר השם, ובעוד שבועיים בערב תשעה באב קוראים חזון ישעיהו בן אמוץ. למי ששם לב, שלושת ההפטרות, הראשונה שבהם קשור לדיבור, דברי ירמיהו, השני שייך לשמיעה, שמעו, והשלישי שייך לראייה, חזון ישעיהו. פרשת מטות שבה אנחנו מפטירים בשבת זו את דברי ירמיהו באה לעסוק בענייני הדיבור. גם פרשת השבוע, פרשת מטות, עוסקת בענייני הדיבור, פרשת מטות נושא הנדרים. ובהפטרה שואל הקדוש ברוך הוא את ירמיהו הנביא: ויהי דבר השם אלי לאמור, מה אתה רואה ירמיה? שואל את ירמיהו הנביא מה הוא רואה בחזון הנבואה, ואומר: מקל שקד אני רואה, אני רואה מקל שקד. ויאמר השם אלי: הטפת לראות. אתה רואה נכון, ראית באמת מקל שוקד, והכוונה בזה כי שוקד אני על דברי לעשותו. הסיבה שהראיתי לך דווקא שקד, יש לזה סיבה, כי השקד מבטא את המהירות שאני עומד לעשות את הפורענות. אומר רש"י בספר ירמיהו, ולמה הראה לו שקד? השקד הזה ממהר להוציא פרח קודם לכל האילנות. הוא הראשון שמוציא פרחים מיד עם תחילת הפריחה. אף אני ממהר לעשות דברי. כמו שהשקד בא במהירות, גם אני עומד לעשות את מה שאני רוצה, לעשות את זה במהירות. אומר רש"י ומדרש אגדה, השקד הזה משעת חניתתו עד גמר בישולו 21 יום, כמניין הימים שבין 17 בתמוז לבין 9 באב. השקד, הזמן שלו לוקח 21 יום, והקדוש ברוך הוא רצה לרמוז לו שהימים האלה, תחילת המצור על ירושלים החל ב-17 בתמוז, והסיום בחורבן הבית ב-9 באב. שלושת השבועות האלה זה הזמן שבו השקדים ממהרים להתבשל, וזה בדיוק 21 יום. בגמרא, במסכת בכורות, בדף ח' עמוד א', שהגמרא שם מדברת, כל מה שיש בצומח יש נגדו בחי, אומרת הגמרא: תרנגולת לחפה לפיום, וכנגדה באילן לוז. כמו שהתרנגולת מהרגע שהיא מתעברת עד הרגע שהיא מטילה ביצה ובוקע אפרוח זה 21 יום, כנגד זה יש את האגוז, שגם האגוז גם הוא לוקח 21 יום משעת פרחיו ועד שעת גמר פריו 21 יום, דברי רש"י במסכת בכורות. אם ככה, מצאנו מכנה משותף בין תרנגולת מצד אחד, שהיא מרגע ההיריון שלה ועד רגע הטלת הביצה ובקיעת האפרוח לוקח 21 יום, זה הזמן שגם השקד לוקח לו 21, משעת הפריחה ועד שעת גמר השקד. בגמרא, שם במסכת בכורות בדף ח' עמוד ב', מביאה הגמרא את הוויכוח שהתנהל בין רבי יהושע בן חנניה לבין זקני אתונה. גמרא מפורסמת מאוד, ויכוחים שנעשו בין חכמי אתונה, זקני אתונה, אנשים שנחשבו לחכמים ביותר בעולם, ורבי יהושע בן חנניה הצליח להגיע אליהם בדרכים שונות. עכשיו אנחנו אוחזים בשיעורים בפרקי אבות, אנחנו אוחזים בדמותו של רבי יהושע בן חנניה, ורש"י שם אומר שהגדולה שלו, שהוא היה יודע להתווכח עם אומות העולם.
מספרת הגמרא שחכמי אתונה הראו לרבי יהושע בן חנניה שתי ביצים. אמרו לו, תשמע, ביצה אחת הטילה תרנגולת שחורה וביצה אחת הטילה תרנגולת לבנה. אתה חכם עד יהודאי, אתה אדם חכם, נראה לך שני ביצים ואתה תדע להגיד לנו איזה ביצה הטילה תרנגולת לבנה ואיזה ביצה הטילה תרנגולת שחורה. אבל חיצונית אין הבדל בין ביצה שהטילה תרנגולת שחורה לבין ביצה שהטילה תרנגולת לבנה. אבל אתה, אם אתה חכם, אתה תדע בדרך קלה מאוד להבחין מה הטילה תרנגולת לבנה ומה הטילה תרנגולת שחורה. הלך רבי יהושע בן חנניה, ניגש למקרר, שלא היה באותה תקופה, אבל הוא ניגש והוציא שני חפיסות גבינה ואמר להם, רבותיי, אם אתם תענו לי על השאלה שלי, אני אענה לכם על השאלה שלכם. יש לי שני חפיסות גבינה, גבינה אחת נחלבה, נעשתה מחלב שנחלב מעז לבנה, והחבילה השנייה נחלבה מעז שחורה. אם אתם תדעו להגיד לי איזה גבינה בא מעז שחורה ואיזה מעז לבנה, אני אגיד לכם לגבי הביצים. עד כאן דברי הגמרא. הגמרא ממשיכה בעוד כמה מן כאלה דברים שכל אחד ואחד מהם יש בהם נסתרות דברים נפלאים, כפי שרבותינו מפענחים עבורנו. אנחנו ננסה לעמוד על דברי חז"ל האלה ולנסות להבין את העומק הטמון בהם, כפי שמגלה לנו המהרש"א בביאורו באגדות חז"ל. אומר המהרש"א שחכמי אתונה באו לרבי יהושע בן חנניה והציגו בפניו שתי ביצים. הביצים הללו, כפי שאמרנו, מהרגע שהתרנגולת מתעברת ועד שיוצא אפרוח החוצה חולפים 21 יום. אמרו חכמי אתונה לרבי יהושע בן חנניה, יש בידינו שני ביצים. הביצים הללו מתבשלות ב-21 יום עד שבוקע אפרוח החוצה. וכך הם רצו לרמוז לרבי יהושע בן חנניה שלעם ישראל יש בשנה שני מערכות של ימים במספר 21. 21 יום מ-17 בתמוז ועד 9 באב, זה ביצה אחת. יש 21 יום מראש השנה ועד הושנה רבה, ביצה שנייה. ויש לכם שני ביצים, אחת שחורה ואחת לבנה. מערכת הימים שבין 17 בתמוז ל-9 באב, אלה ימים שחורים, ימים של אבלות, וכנגד זה יש 21 יום שהם ימים לבנים, ימים שהופכים החטאים שלנו משחור ללבן. אז יש לעם ישראל שני מערכות של 21 יום, אחת שחורה ואחת לבנה. מילא באים חכמי אתונה ואומרים, דע לך שאם ככה אין לעם ישראל תקנה. אילו היו מערכת הימים הלבנים מעבר לימים השחורים, אז היה לעם ישראל יותר ימים לבנים משחורים. אבל אם מערכת הימים של שחור ומערכת הימים של לבן הם שווים, אז אם ככה ישראל אין להם תקנה. הלך רבי יהושע בן חנניה ואמר, אדרבה ואדרבה. הלך והביא להם שני גבינות, גבינה אחת שנחלבה מעז לבנה וגבינה אחת שנחלבה מעז שחורה. לא הגבינה נחלבה, החלב נחלב ונעשה ממנו גבינה. מה רצה רבי יהושע בן חנניה לרמוז להם? אומר המהרש"א, אמר להם רבי יהושע בן חנניה, אצל עם ישראל הקדוש ברוך הוא מכוון את זה בכוונה שזה לעומת זה עשה אלוקים. בכוונה יש 21 מול 21. והראיה ששני השעירים שמוקרבים ביום הכיפורים, אחד להשם ואחד לעזאזל, אומרת הגמרא במסכת יומא, צריכים להיות שווים במראה, שווים בקומה ושווים בדמים. לכאורה נשאלת השאלה, השעיר שהולך להשם מובן שצריך להיות שעיר מעולה, אבל למה לקחת אותו שעיר, אותו גודל, אותו צבע, אותו משקל, שווים בדמים, שווים במראה ושווים בקומה? למה זה צריך להיות אותו דבר? למה שהשעיר לעזאזל לא יהיה כחוש יותר, פחות במשקל, פחות בשווי? הוא הרי משתלח לעזאזל. לומר לך שדווקא השעיר שהולך לעזאזל, עליו נאמר, ונשא השעיר את עוונותם אל ארץ גזירה. דווקא אותו שעיר שלכאורה מושלך, הוא השעיר שכאשר הוא נזרק מראש הצוק,
בזכותו הופך החוט השני להיות מאדום ללבן. ואל תאמר, למה לא ניתן הימים הללו, למה לא הולך הסעיר הזה שמושלך להזזל להיות פחות בשווי? אדרבה, אמר הקדוש ברוך הוא, הסעיר שהולך להשם והסעיר שהולך להזזל צריכים להיות שווים. כך אמר רב יהושע בן חנניה לחכמי אתונה. אצל הקדוש ברוך הוא ה-21 הימים השחורים וה-21 הימים הלבנים הם ימים קדושים וטהורים במשקל שווה, ולכן הם 21 בדווקא. לומר לך שקדושת הימים הללו שבין 17 בתמוז לתשעה באב הם ימים קדושים ונעלים לא פחות ממערכת של 21 ימים שמתחילים בראש השנה ומסתיימים בהושענא רבה. את הפתיחה הזאת פתחנו כהקדמה לקראת הנושא שאנחנו רוצים לדבר בסייעתא דשמיא היום. אם אמרנו שהימים הללו שהם 21 מספרם מסתיימים בתשעה באב, הם כנגד הימים שבין ראש השנה להושענא רבה, נשים לב בקו מחבר אחד שישנו בין פרשת השבוע שלנו, שהוא פרשה שעוסקת, שהיא פרשה שעוסקת בנושא של נדרים, לבין הימים הנוראים הבאים עלינו לטובה. כולנו יודעים חודש תמוז רמוז בעניין של זמני תשובה ממשמשים ובאים, וכידוע לכולם מה שנהגו ברוב תפוצות ישראל, שהימים הנוראים נפתחים בהתרת נדרים. ברוב תפוצות ישראל בערב ראש השנה יושבים כולם, מושיבים שלושה אדיוטות ומפיעים בפניהם התרת נדרים. מדוע? כי יראתי ונקשל ונלכדתי חס ושלום בעבור נדרים ושבועות ונזירות וחרמות ואיסורים וקונמות. ולא רק שבערב ראש השנה אנחנו עושים התרת נדרים, גם בערב יום הכיפורים, בכניסת היום הקדוש והנשגב הזה, אנחנו פותחים אותו באמירת כל נדרי, שהאמירה הזאת מבקשים בראש ובראשונה שעל דעת המקום ועל דעת הקהל, בישיבה של מעלה או בישיבה של מטה, אנו מתירים להתפלל עם העבריינים, ומתחילים באמירה של כל נדרי וכולי, עד שבסוף מבקשים מהקדוש ברוך הוא שכל הנדרים שנדרנו מיום כיפורים שעבר ועד יום כיפורים זה, ומיום כיפורים זה עד יום הכיפורים הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה, בכולן יחרתנה באון, כולון יהיו שרן, שביקין, שביטין, בטילים ומוטולים, לא שירים ולא קיימים, נדרן הלא נדרי, ושרן הלא ישרי, שבועתן הלא שבועות. הנושא של התרת נדרים והנושא של כל נדרי הוא יהיה הנושא שבעזרת השם אנחנו רוצים לעסוק בו היום, בגלל שמצאנו בנושא של כל נדרי דבר מיוחד שלא מצאנו בהתרת נדרים. כאשר אנחנו עושים התרת נדרים בערב ראש השנה, מושיבים שלושה אנשים ומפנים בפניהם את העניין של התרת נדרים. כך אנחנו נוהגים, וישנם בתפוצות ישראל שנוהגים שמושיבים עשרה, ועשרה נעמדים מולם כמה וכמה אנשים, לא אחד מול שלוש, אלא יכולים להתייצב מולם אפילו 30 מול עשרה, ואומרים את התרת נדרים. הדבר המיוחד שישנו בערב יום הכיפורים והכל נדרי, שמתייצבים מצידו של השליח ציבור שני אנשים מחשובי הקהל, כך נאמר להלכה, לוקחים או את הרב או את הדיינים ומוסרים בידיהם ספרי תורה, והם ניצבים ליד השליח ציבור בשעה שהוא אומר את הכל נדרי. עצם ההתייצבות של שלושה אנשים הוא דבר שאין אותו במהלך השנה. אשר החזן יורד לפני התיבה בתפילת מוסף, לא מופיעים לידו שני אנשים, וגם בתפילת מוסף של יום הכיפורים גם לא ניצבים לידו שני אנשים. אז מה קרה שדווקא בכל נדרי נעמדים לידו שניים? מקור הדברים מופיע ברש"י בפרשת בשלח, על הפסוק משה, אהרון וחור עלו ראש הגבעה. כותב רש"י, מכאן לתענית שצריכה שלושה לפני התיבה, שבתענית היו שרויים, והיות ויום הכיפורים הוא יום התענית מדאורייתא, זאת הסיבה שיורדים לפני התיבה שלושה, מעין מה שעלה משה, אהרון וחור עלו ראש הגבעה. מי שזוכר, בגמרא במסכת בבא מציע, מספרת הגמרא שאליהו הנביא
סיפר לרבי, לרבינו הקדוש, בשעה שהוא שאל אותו, האם יש כאן בעולם הזה מישהו שאם הוא יעמוד עם עוד מישהו יוכל להביא איתו את המשיח, אמר לו אליהו הנביא, כן, רבי חייא ובניו. המתין רבינו, שהמתין רבי לשעת עצרת, לשעת תפילה, ובשעת הענית הוא הוריד לפני התיבת רבי חייא, והציב משני הצדדים שלו שני בנים, כי זה הסדר בשעת הענית, כשמתפללים בשעת הענית להציב משני צידי השליח ציבור שני אנשים. בכל נדרי נעמדים שני פרנסי הקהל, הדיינים או הרבנים, נעמדים משני צידי השליח ציבור וספר תורה בידיהם. ובראש ובראשונה צריך ביור, מה זה העניין הזה שבשעת כל נדרי ניצבים עם ספרי תורה? לא מצאנו דבר כזה, לא בשעה שמתירים את הנדר בערב ראש השנה, ולא בשעה שאדם בא לרב להתיר נדר שהוא נודר, לא רואים שהרב מחזיק ספר תורה ביד. אז מה השתנה כל נדרי שמחזיקים ספרי תורה בידיים? בבאר משה מאוז'רוב, הוא כותב שהסיבה שעושים כל נדרי בערב ראש השנה, בערב יום הכיפורים, כדי להדריך את עם ישראל בשעה שהוא עושה תשובה על החטאים שלו. יום הכיפורים הוא יום כפרת עוונות, יום מחילת עוונות, להדריך את עם ישראל כיצד עליו לחזור בתשובה, מה סדר התשובה, מה הסדר הרצוי בעשיית התשובה. אז כמו שבשעה אדם, בשעה שאדם בא להתיר את נדרו, אז מה הוא עושה בשעת התרת הנדר? הוא בא לרב ואומר לו, הרב, אני רוצה להתיר את הנדר. שואל אותו הרב, אילו היית יודע שכך וכך יהיה, היית נודר? הוא אומר לו, לא, על דעת כן, לא הייתי נודר. אז הוא מוצא לו פתע ועוקר לו את הנדר מלכתחילה. הוא אומר הבאר משה, לכן פותחים בהתרת נדרים בערב יום כיפור, ללמד אותך את סדר התשובה. כמוהו כמו התרת הנדר, זה סדר החזרה בתשובה. כשאדם בא לחזור בתשובה, הוא צריך להגיד, ריבונו של עולם, אילו הייתי יודע את חומרת החטא, לא הייתי חוטא. וכך כותב המסילת ישרים בפרק ד', השב מכיר את חטאו ומתחרט עליו חריטה גמורה דמעיקרה כחרטת הנדר ממש. החזרה בתשובה על העוונות, כותב המסילת ישרים, צריכים לחזור בתשובה בדיוק כמו הנדר, לעקור אותו מעיקרה. השיטה מקובצת במסכת נדרים בדף חב ג' כותב, ואנשי כנסת הגדולה תקנו לנו להסיר מן המכשול, כי כמה בני אדם יש שנודרים ושוכחים הנדר והם באים לפני חכם להתיר ועוברים על נדרם בשוגג. ותקנו שבתחילת תפילת יום הכיפורים בפתיחת תפילותיהם יתוודו והתחרטו מנדריהם כדי שלא ישכחו הדבר. ובספרד נהגו ששליח ציבור אוכל ספר התורה בחיקו ואומר כל נדרי וטעמו כדי שתהיה השכינה מסכמת עמהם בהתרה. כך מביא השיטה מקובצת. שיבולי הלקט מביא בשם אחיו רבי בנימין, אמר לי אחי שהסיבה שעושים התרת נדרים בערב יום כיפור כדי להזכיר לעם, היות וכולם מגיעים לבית הכנסת בערב יום כיפור, כולם בכל נדרי כולם נמצאים, ולכן מכריזים להם שעוד מעט מגיע חג הסוכות, ואדם שעברו עליו שלושה רגלים, פסח, שבועות, סוכות, עובר באיסור של בל תאחר, ולא תדע לך עוד מעט יהיה חג הסוכות, שלא תאחר לקיים את הנדר. כך מביא השיבולי הלקט בשם אחיו. כל אחד ואחד יודע שהעניין הזה של הוצאת הספרים לכאורה לא קשור לנדר. למה הוא לא קשור? כי אם היו צריכים להוציא בשביל התרת נדרים ספר, היו עושים את זה גם בערב ראש השנה, וגם בשעה שאדם בא לרב להתיר נדר גם היה מוציא ספר תורה. העניין של הוצאת ספר התורה נראה לכאורה דבר שאינו קשור לנדר, אבל מצאו רבותינו לתקן הוצאת ספר תורה דווקא בעת התרת נדרים. והמנהג הוא בצגילות אשכנה שמוציאים בין שניים לשלושה ספרים, בקהילות ספרד יש כאלה שנוהגים להוציא שבעה ספרים, וחוץ מזה יש מנהג שמוציאים את כל הספרים כולם. יש מנהג כזה שכל הספרים שבאחד, והמקור לזה הוא בארי הקדוש. ארי הקדוש אומר שנהגו למכור את הוצאת ספרי התורה, וככל שיש יותר ספרים הם מוציאים יותר, ככה גם יש יותר הכנסות לבית הכנסת, ובדרך כלל קונים את זה העבריינים. בדרך כלל אלה שבאים לבית הכנסת פעם אחת בשנה, אז הם קונים את זה, אומרים זה יהיה כפרת עוונות לכל השנה, הרי בין כבר השנה הבאה לא נהיה פה.
אז הם בדרך כלל קונים את זה. כך פעם אחת הייתי באיזשהו מקום, ראיתי אחד, אמרתי, אם הוא קונה הוצאת ספר תורה מאחל התרת נדרים, מי יודע כמה נדרים היו לו. טוב, המנהג להוציא שלושה ספרים הוא כנגד זה שהתרת נדרים חוזרים עליו ג' פעמים. חוזרים עליו ג' פעמים, מותר לך, מותר לך, מותר לך, בגלל זה מוציאים שלושה ספרים. והמנהג שמוציאים שבעה ספרים הוא כנגד שבע פעמים השם הוא האלוקים, זה כתוב במפרשים. והמנהג להוציא את כל הספרים מופיע במפרשים, היות והנהגו בקהילות ישראל שלאחר התרת נדרים סובבים עם ספר התורה בכל בית הכנסת, וכל אחד ואחד נושק לספר תורה ומבקש מחילה, לכן נוהגים להוציא את ספר התורה. אבל זה ודאי שבשעה שאתה רואה שמוציאים את ספר התורה דווקא בערב יום הכיפורים ודווקא לפני כל נדרי, משמע שיש עניין מיוחד להוציא את ספר התורה בכל נדרי, ויש שוני בין כל נדרי לבין התרת נדרים רגילה. התרת הנדרים שנעברת ביום הכיפורים זה לא התרת הנדרים הרגילה שעושים אותה בערב ראש השנה, או התרת הנדרים שנאמרת אצל הרב כשאדם הולך להתיר את נדרו. התרת הנדרים של ערב יום כיפור היא התרת נדרים מיוחדת שלצורכה צריכים להוציא ספר תורה. והשאלה שנשאלת היא, מה מונח כאן? לפני שנגיע לבאר את הדברים, וזה בעזרת השם נבאר אותם בסוף השיעור כשנסגור את המעגל, אנחנו רוצים להקדים הקדמה שתביא אותנו קצת להבין את הבנת חומרת נדרים ושבועות. האיסור הזה של אי קיום נדר והאיסור הזה של אי קיום שבועה, מצאנו בהם עונשים חמורים במיוחד, לאו דווקא לאדם שלא עומד בנדרו, אלא אדרבה, כאן העניין הזה פוגע בראש ובראשונה באשתו ולאחר מכן בילדיו. גמרא במסכת שבת בדף למד ג' למד ב' אומרת הגמרא, תניא רבי נתן אומר, בעוון נדרים מתה אישה של אדם, שנאמר, אם אין לך לשלם למה ייקח משכבך מתחתיך. רבי אומר, בעוון נדרים בנים מתים כשהם קטנים, שנאמר, אל תיתן את פיך להחטיא את בשריך, ואל תאמר לפני המלאך כשגגאי, למה יקצוף האלוקים על קוליך וחיבל את מעשי ידיך. שואלת הגמרא, איזה מעשי ידיו של אדם? הווה אומר, הם בניו ובנותיו של אדם. העונש הוא חמור מאוד, לא רק שהאישה של האדם מסתלקת לבית עולמה, גם ילדיו הקטנים נסתלקים לבית עולמה. במשנה, במסכת אבות, בפרק ב' משנה י"ב, אומרים חז"ל, חיה רעה באה לעולם על שבועת שווא ועל חילול השם. אדם נשבע לא לשקר, שבועת שווא, הוא נשבע על כיסא שהוא כיסא, על שולחן שהוא שולחן, הוא נשבע שהוא יאכל את זה היום, או שהוא נשבע שהוא לא יאכל את זה היום, והוא עומד בשבועה שלו. אדם עושה את זה, אומרים חז"ל, חיה רעה באה לעולם. אומרים המפרשים, מדוע? כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בסדר. הקדוש ברוך הוא קבע בתורה, ומוראכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ ועל כל עוף השמיים. הקדוש ברוך הוא הטיל מורא ופחד על הבהמות והחיות מבני האדם. זה מתי? אם האדם מפחד מהקדוש ברוך הוא, אז החיות מפחדות ממנו. אבל אם האדם לא מפחד מהקדוש ברוך הוא, אז גם החיות לא מפחדות ממנו. לכן אומרת המשנה שאדם שנשבע שבועות שווא, אין לו שום בעיה, אומר, באמא שלי, באבא שלי, בעיניים שלי, בילדים שלי נשבע ונשבע, הוא כל רגע מוציא כל מיני שבועות מהפה. אם השבועה של הקדוש ברוך הוא קלה בעיניך, אם אתה לא מפחד עם מי שמעליך, אז זה שמתחתיך גם לא מפחד ממך. המהר"ל בדרך חיים כותב שמה שכתוב שחיה רעה באה לעולם זה לא עריות ונמרים, אלא הכוונה למלכויות, ארבעת המלכויות שנאמר בספר דניאל, שדניאל חזה אותם במראה הנבואה כחיות. כך מופיע במהר"ל. סליחה? איזה חיות? יש שם נמר, יש שם דוב, יש שם נשר, ויש שם עוד אחד שזה איזה מפלצת, משהו מורכב מכל מיני פרצופים. במדרש בפרשת וישלח, מדרש תנחומה, כותב המדרש דבר נורא, אבל אלה דברי המדרש, צריך לקרוא אותם, גם אם לא מבינים אותם, צריכים לקרוא את הדברים. אומר המדרש, בואו ראה,
כשהלך יעקב לארם נהריים, מה כתיב שם? וידר יעקב נדר למור, מה הוא נשבע? אם יהיה אלוקים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי, והיה השם לי לאלוקים, והאבן הזאת אשר שמתי מציבה יהיה בית אלוקים, וכל אשר תיתן לי אעשר אעשרנו לך. מבטיח יעקב אבינו שהאבן הזאת הוא יעשה אותה מציבה, וזה יהיה בית אלוקים, וכל מה שתיתן לי אני אעשר את זה. יעקב אבינו לא עמד בהבטחה. בשעה שהקדוש ברוך הוא נתן לו צאן ובקר לרוב, אם אמר עקודים יהיה שכרך וילדו כל הצאן עקודים, ואם יאמר נקודים יהיה שכרך וילדו כל הצאן נקודים, כל מה שביקש יעקב הקדוש ברוך הוא נתן לו, אבל הוא לא ייסר ולא נתן לקדוש ברוך הוא מעשר. אומר המדרש, הלך ונתעשר וישב לו ולא שילם את נדרו. הוא לא ייסר, הביא עליו את עשיו וביקש להורגו, נטל ממנו כל אותו דורון. למה לקח ממנו את הדורון? הדורון הזה היה אמור להיות מעשר, למה לא הפרשת את זה? ואז הוא לא היה לוקח לך, לא הפרשת, לקח ממך את הדורון ולא הרגיש. הביא עליו מלאך ורפא שמו ולא הרגיש, שנאמר ויוותר יעקב לבדו ויאבק כי שמו זה סמאל שרו של עשיו שביקש להורגו, שנאמר ויער כי לא יכולו ונעשה צולע. כיוון שלא הרגיש, באת עליו צרת דינה, שנאמר ותצא דינה. כיוון שלא הרגיש, באת עליו צרת רחל, שנאמר ותמת רחל ותיקבר. מסייע לי לרב שמואל בר נחמן, ואמר רב שמואל בר נחמן, כל הנודר ואנוש משלם גורם לאשתו שתמות. רחל אמנו הסתלקה לבית עולמה על איבא דה המדרש כאן, בגלל שהוא לא שילם את הנדר. ראיתי בתורה תמימה, הוא מביא בפרשת ויחי, בשעה שיעקב אבינו מבקש מיוסף להביא אותו לקבורה בארץ ישראל, הוא אומר לו, ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל, ועוד כברת דרך לבוא אפרתה ויגבריה שם בדרך אפרתי בית לחם. אומר שם התורה תמימה, למה כתוב מתה עליי רחל? מתה רחל, מה זה עליי? אומר התורה תמימה, הולך יעקב אבינו לבקש מיוסף שיקבור אותו בארץ ישראל, הוא משביע אותו שיביא אותו לקבורה בארץ ישראל, הוא בא להזיר אותו, תדע לך יוסף, הסיבה שאמא שלך מתה בדרך, אתה יודע למה? בגלל שמתה עליי, כי אדם שמקבל על עצמו בנדר אומר הרי עליי, והסיבה שאני לא עמדתי בנדר זאת הייתה הסיבה שאמא שלך הסתלקה לבית עולמה. אז לכן אתה אל תשחק עם העניין הזה של נדרים, שאתה תשבע לי שתביא אותי לקבורה בארץ ישראל ובסוף לא תקבור אותי, כי אני קברתי את אשתי בגלל שאני לא קיימתי את הנדר לעשר, לתת מעשר לקדוש ברוך הוא. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, עד מתי יהיה הצדיק הזה לוקה? כמה מלכות הוא יקבל ואינו מרגיש? הרי ממודיו ויאמר אלוקים אל יעקב, קום עלי בית אל ושב שם. אומר רב איבו, אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא הגיעוך הצרות האלה אלא שאיחרת את נדרך. הסיבה שבאו עליך הצרות כיוון שאיחרת את הנדר. אם אתה מבקש שלא יגיעך הצרה, קום מלא בית אל ועשה שם מזבח לאותו מקום שנדרת לי שם נדר. אומר המדרש, אמר רב אבא בר כהנא, אמר הקדוש ברוך הוא ליעקב, בשעת אקטה נדרה ובשעת רווח חשמת, כשהיית בצרה נדרת, פחדת ללכת ללבן, אמרת אם יהיה אלוקים עמדי ושמרני בדרך הזה ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, בכל אשר תיתן לי אעשר אעשרנו לך, אז הבטחת הבטחות גדולות, ועכשיו בשעת רווחה כשאתה ברוך השם הכל בסדר אצלך, שכחת ממני? מיד אומר יעקב, בואו נעלה לבית אל ונשלם לקדוש ברוך הוא כל מה שהבטחנו לו. עד כאן דברי המדרש תנחומה. ובוודאי כל אחד שואל את עצמו, הייתכן יעקב אבינו עמוד האמת שלא יקיים את נדרו? אבל זה מה שכתוב בדברי חז"ל, קודש קודשים, שנבין עד כמה העונש של נדרים חמור. עד כדי כך העונש של נדרים חמור, עד שמביא כאן בעל התורים במקום, שנדרים בגימטריה רוצח, מי שאינו משלם את הנדר בעוון נדרים בניו מתים, ולכן אדם נודר נכנס לסכנה של רציחה, כי אם הוא לא יקיים את הנדר בניו עשויים או עלולים רחמנא ליצלן להסתלק מן העולם.
מה מונח באיסור הזה של נדר? מדוע חמור הנושא הזה של נדר יותר מכל האבונות כולם? כדי להבין את יסודם של דברים, אני רוצה ברשותכם לעמוד על דברי מדרש שקשור כבר לשיבה לימים האלה של ג' דפורנותה. המדרש עומד על פסוק במגילת איכה: ישבו לארץ, ידמו זקני בת ציון. הדבר הזה מובא בקיצור נמרד בגמרא נדרים דף סמכי, ובהרחבה רבה בדברי מדרש באיכה לפרק ב' אות י' ד'. עומד המדרש: אמר רבי אלעזר, אל תהי פרשת נדרים קלה בעיניך. אל תזלזל בנושא של נדרים, שעל ידי פרשת נדרים נהרגו סנהדרין גדולה של צדקיה. 71 סנהדרין נהרגו בגלל חטא של נדר. לפי כשגלה יחוניה, מינהו המלך נבוכדנצר על 5 מלכים. צדקיהו היה מלך ישראל, ונבוכדנצר מינה אותו אחראי על 5 מלכים מאומות העולם. מי אלה? מלך אדום, מלך מואב, מלך עמון, מלך צור ומלך צידון. 5 מלכים של אומות העולם, מעליהם הושם את מלך ישראל צדקיהו, ומעליו מופיע נבוכדנצר. נבוכדנצר נתן רשות לצדקיהו להיכנס ולצאת בבית המלכות בלי רשות. הוא לא צריך לבוא ולבקש פגישה, הוא היה קרוב אל המלך, וממילא הוא נתן לו תמיד רשות להיכנס. יום אחד פותח צדקיהו את הדלת ומוצא את נבוכדנצר מחזיק ביד ארנבת, תולש ממנה חתיכות של בשר ואוכל את הבשר כשהוא חי, לא פחות ולא יותר. ובאותו רגע שנבוכדנצר רואה שצדקיהו תפס אותו על חם, הוא דורש ממנו להישבע שהוא לא יוציא את הסוד הזה החוצה, רק זה מה שחסר לו, שתנו לחיות לחיות, ידעו שהוא הורג ארנבות. בקיצור, אמר לו, תישבע לי בבקשה שאף אחד לא ידע שתפסת אותי. תולש בשר ארנבת ואוכל את הארנבת בעודה חיה. ישביעו, נשבע לו. שואלת הגמרא, במה הוא השביע אותו? השביע אותו במזבח החיצון. המזבח החיצון הוא מזבח הקטורת, וחז"ל אומרים שקטורת מחפרת על לשון הרע. הוא רצה לאותת לו, נשבעת לי, מהמזבח החיצון שהוא מזבח הקטורת, כדי שלא תוציא את העניין הזה החוצה. יום אחד בגמרא כתוב דבר אחד ובמדרש כתוב דבר אחר. אני רוצה בעזרת השם לחבר את שניהם ביחד. בגמרא במסכת נדרים בדף סמכי כתוב שצדקיה לא יכל לעמוד ולהתאפק שלא לספר את הסיפור הזה. זה סיפור יותר מדי עסיסי כדי לשמור אותו בבטן. הוא הלך לסנהדרין וביקש מהסנהדרין שיתירו לו את השבועה, והם יתירו לו את השבועה, אבל הוא כנראה לא עשה בזה שימוש. הדבר הזה לא התפרסם, הוא כנראה לא יכל לשמור את זה. הוא רצה לספר את זה לאשתו, ספר את זה לילדים שלו, אבל הוא לא הוציא את זה החוצה. יום אחד, אומר המדרש, הוא הגיע לפגישה של 5 המלכים, וחמשת המלכים ישבו, ויתבונו מפרטין בי בנבוכדנצר קדם צדקיהו. הם באו וכיתרו על נבוכדנצר בפני צדקיהו. נו, הם מקטרים על צדקיהו כל הזמן על נבוכדנצר, ואחרי שהם גומרים לקטר הם אומרים לצדקיה המלך, לא יאות לי מלכות על נבוכדנצר. המלכות לא מתאימה לנבוכדנצר, אלא לך יאם מלכות הדעת מזרה דוד. המלכות מגיעה לך, אתה מהזרע של דוד, אתה צריך להיות מלך. נו, הוא שומע דבר כזה ש5 מלכים אומרים לו אתה צריך להיות מלך? הוא בא ואומר, רבותיי, אתם אומרים לא יאה לו למלוך, אם אתם הייתם יודעים מהו, הייתם מיד זורקים אותו. מהו? אומר, אני הייתי נכנס ויוצא אצלו בלי בעיות, אני יותר טוב מאשר מוריס לנסקי עם אולמרט. אני הייתי נכנס אצלו בלי בעיות, בלי פגישות, שום דבר לא, בלי, ממש נכנס ויוצא, הכל בסדר. אני נכנס אצלו ויום אחד אני רואה אותו מחזיק ארנבת, תולש ממנה ואוכל. שמעו מזה, אמרו לו, מה? דבר כזה? אנחנו מהר זורקים אותו. במקום ללכת לזרוק אותו, לא לזרוק את נבוכדנצר, הם הלכו לזרוק את צדקיה. הם באו לנבוכדנצר ואמרו לו, יש לך חבר יהודי,
החבר שלך הזה שאתה בוטח בו נותן לו להיכנס הלוך ושוב, אנחנו צריכים להזמין גישה, אתה סודר אותנו חודשיים קדימה, הוא נכנס ויוצא, הוא תירים אותך החם אוכל ארנבת. הוא סיפר לנו את זה. במקום ללכת ולטפל בצדקיהו, הלך נבוכדנצר וטיפל בסנהדרין. הוא ידע את ההלכה שאסור להפר שבועה ואסור לעבור על נדר, ואם בכל אופן צדקיה הלך והפר את השבועה, כנראה שמישהו התיר לו לעשות את זה. מי יכל להתיר לו? הסנהדרין. הוא הלך וכינס את הסנהדרין, כולם בעלי צורה, כולם אנשים עם הדרת פנים, והוציא להם קתדראות בהושיבן ואמר להם, דרשו לי את התורה. הוא רוצה לדעת את תורת ישראל. אומר המדרש, התחילו קוראים פרשה פרשה ומתרגמים אותה לפניו. למדו כל פרשה בפני עצמה, התחילו בבראשית ותרגמו לו פרשה אחרי פרשה. כיוון שהגיעו לפרשת נדרים, הגיעו לפרשת מתות, איש כי ידור נדר להשם או ישבע שבועה לאסור יצר נפשו לא יחל דברו, אמר להם נבוכדנצר לסנהדרין, איבאי נהדר ביכול? אם הוא ירצה לעשות לחזור בו מנדר ושבועה, הוא יכול או לא? אמרו לו, ילך אצל חכם ומתיר לו נדרו. הוא לא יכול, שנאמר לא יחל דברו, הוא אינו מחל, אבל אחרים מחילים לו, אחרים כן יכולים לאחל את דברו. אמר להם נבוכדנצר לסנהדרין, דומני שאתם התרתם לצדקיה השבועה, אתם התרתם לו את זה, את השבועה שנשבע לי, מיד גזר והורידם לארץ, שנאמר ישבו לארץ ידמו זקנת בציון. לקח אותם, קשר להם את הזקנים שלהם בזנבות סוסים וגררו אותם מרחובות ירושלים ועד לוד, עד שכולם הוציאו את נשמתם בטהרה. על זה אומר המדרש, אמר רבי אליעזר, אל תהי פרשת נדרים קלה בעיניך, שסנהדרין גדולה של 71 שילמו בחייהם על שהתירו את השבועה שנשבע צדקיה לנבוכדנצר. עד כאן דברי המדרש. בספר זרע ברך לגאון רבי ברוך ברכיה שפירא, תלמידו של בעל המגלה העמוקות, בפרשת מתות, הוא לוקח את המדרש הזה ומתחיל לעבוד עליו מכל הכיוונים עם סדרה של שאלות מקיפות מאוד ונוקבות מאוד על דברי המדרש. האמת היא שזה שיעור בפני עצמו הדברים שהוא כותב שמה. אנחנו נשתמש בעזרת השם בארבע או חמש שאלות מתוך מה שהוא מקשה, וניקח מסקנה אחת מתוך מכלול הדברים שהוא מוציא מהמדרש הזה. בראש ובראשונה הוא שואל שאלה, מדוע פרשת מתות מדברת אל ראשי המתות בלבד? וידבר משה אל ראשי המתות. למה ראשי המתות? וידבר משה אל בני ישראל. זה פרשת נדרים, נאמרה לכל ישראל, לא רק לראשי המתות. ואם אתה רוצה לומר שנאמר פרשת מתות כדי ללמד אותנו שיש זכות לראשי המתות להתיר את הנדר, הוא יכול להגיד את זה בסוף הפרשה. למה זה מופיע בתחילת הפרשה? שאלה שנייה הוא שואל, המדרש אומר, אל תהי פרשת נדרים קלה בעיניך. מה זה קשור לפרשת נדרים? אל תהי מצוות נדרים קלה בעיניך. מה זה קשור לפרשה? משמע שיש בעיה בפרשה? זו שאלה ראשונה. שאלה נוספת שהוא שואל, למה חשבו חז"ל דווקא שפרשת נדרים היא תהיה קלה? למה לא כתוב אל תהיה פרשת נזיר קלה בעיניך ואל תהיה פרשת טר קלה בעיניך? למה דווקא חשבו שפרשת נדרים היא זאת שתהיה קלה? דבר נוסף הוא שואל, אומר, אני לא מבין את נבוכדנצר, בשביל מה הוא צריך לשבת חמישה ימים ולשמוע את התרגום של התורה מבראשית עד פרשת מתות? זה יותר פשוט שיתחיל לשאול אותם, תגיד לי, בבקשה תתרגמו לי את דיני נדרים. אלא מה הוא אומר, הם לא אמרו נדרים, כי אם יגידו נדרים, יגידו, אם הוא מבקש נדרים, כנראה שקרה משהו. ואז הם יתחילו להתחמק ממנו. אז אל תתחיל מנדרים, תתחיל מפרשת פנחס. בבקשה תלמדו אותי את הפרשה של קורבנות המועדים. אחרי שיגמרו פרשת קורבנות המועדים, יגידו, ומה פרשת הבאה? ויגיעו למתות. למה התחיל מתחילת התורה ועד פרשת מתות? ואם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא כך אמר לו לעשות, כך הכניס בליבו לבקש את תרגום התורה מתחילת התורה ועד פרשת מתות, משמע שהקדוש ברוך הוא רצה שיתחילו לתרגם את התורה מתחילת בראשית ועד פרשת מתות, ושם יענישו אותה. והשאלה למה? שאלה נוספת שהוא שואל שמה בין מגוון השאלות, מה בעצם אשמים הסנהדרין? הסנהדרין עשו כהלכה. בא צדקיה, מבקש להפיר את השבועה, הפרו לו את השבועה, הוא אמר שהוא לא מסוגל לעמוד בזה, הם קיימו את ההלכה.
על מה מגיע להם עונש שכולם צריכים למות, כל הסנהדרין של 71, הרי מצאו את ההלכה המוטלת עליהם. זה במגוון השאלות שהוא שואל שם. אומר הזרע ברך תשובה, התשובה שלו רק צריכה קצת הקדמה וביאור, כפי שהוא עצמו מרחיב בעניין הזה. בגמרא במסכת שבועות בדף למתת, אומרת הגמרא שבשעה שמשביעים את האדם שבועה, מדבר על שבועה שצריכים להשביע אותו, כמו שבועת הדיינים או שבועת השומרים, צריך להשביע אותו שבועה שהתורה אומרת שמשביעים, מזהירים אותו ואומרים לו בזה הנוסח, הנוסח הזה נפסק בשולחן ערוך בחושן משפט סימן פי זין, אומרים לו, הווה יודע שכל העולם כולו נזדעזע בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, וכל העבירות שבתורה נאמר בהם ונקה, וכאן נאמר לא ינקה את אשר ישא את שם השם אלוקיך לשווא, וכל העבירות שבתורה נפרעים ממנו, וכאן נפרעים ממנו או ממשפחתו, וכל עבירות שבתורה נפרעים ממנו ממשפחתו, וכאן נפרעים מכל העולם כולו, וכל עבירות שבתורה אם יש לו זכות תולים לו שתיים ושלושה דורות, וכאן נפרעים ממנו לאלתר. מה פתאום, על מה ולמה האיסור הזה כל כך חמור שמזהירים את האדם בכל כך הרבה עזרות שלא יעבור על הנושא של שבועה? אומר הספר זרע ברך, אבל כדי להבין את הדברים ברשותכם אני רוצה לעשות בפסוקים שמופיעים בפרשת ניצבים. בפרשת ניצבים שנאמרה לעם ישראל ביום פטירתו של משה רבינו, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, טפכם, נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטא ביציך ועד שואב אימך. למה? לעוברך בברית השם אלוקיך ובעלתו אשר השם אלוקיך קוראת עמך היום. אומר המדרש תנחומה בפרשת ניצבים, שלוש פעמים קראת הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל בעלה ובשבועה, אחד ביציאת מצרים, אחד במעמד הר סיני, והשלישי ביום פטירתו של משה רבינו. אומר כאן, אומרת התורה, ולא איתכם לבדכם אנוכי קורית את הברית הזאת ואת העלה הזאת, כי את אשר ישנו פה עמנו היום לפני השם אלוקינו, ואת אשר איננו פה עמנו היום. אם איננו פה עמנו היום, אז איך הוא יכול להשביע אותו? הוא לא נמצא, אז איך הוא קורא איתנו ברית ועלה? אומר המדרש תנחומה פרשת ניצבים, הקדוש ברוך הוא לקח את כל נשמות ישראל שעתידים להיות עצוב כל הדורות, והשביע את כולם שמקבלים על עצמם עול תורה לעובריך בברית השם אלוקיך ובעלתו, לקיים את כל דברי התורה הזאת. כל עם ישראל וכל נשמות ישראל נשבעו שמקיימים את התורה. שבועה מספר אחד, שבועה מספר שתיים, נשבעת נשמתו של האדם ביום כניסת הנשמה לגוף האדם. אומרת הגמרא במסכת נדרים מדף למד, אומרת הגמרא, בשעה שהאדם נכנס, נשמתו נכנסת לגופו, משביעים אותו. מה השבועה שמשביעים אותו? אומרים לו, אל תהי צדיק ואל תהי רשע, ואפילו כל העולם כולו אומרים לך צדיק אתה, יהיה בעיניך כרשע, והווה יודע שהקדוש ברוך הוא טהור ומשרתיו טהורים, ונשמה שנתן בך טהורה היא, אם אתה משמרה בטהרה מוטב, ואם לאו הרי נינוטלה ממך. האדם נשבע שתי שבועות, א', שבועה במעמד הר סיני וביום פטירתו של משה רבינו, כל נשמות ישראל נשבעו, ושבועה נוספת ברגע שהנשמה נכנסת לגופו של האדם. אם אלה פני הדברים, נוכל עכשיו להבין מה חומר העניין של שבועה. אם האדם לא שומר על שבועה ועובר על שבועה שלו, הוא נשבע שהוא יעשה כך וכך והוא לא עומד בשבועתו. אם אדם מבטיח דבר מסוים והוא לא עומד בהבטחתו, מה התוצאה שיוצאת מזה? התוצאה הנלווית מהדבר הזה, שכאשר האדם מתחיל לזלזל בשבועות, הוא גם יבוא לזלזל בשבועה שהוא נשבע לקדוש ברוך הוא שהוא ישמור את התורה. הוא מתחיל לזלזל בשבועה שהנשמה נשבעה,
הנשמה טהורה, משרתיו טהורים, ותשמור את הנשמה בטהרה. ובאותו רגע שאדם מתחיל לזלזל בשבועה, הזלזול הזה מגיע עד השבועה במעמד הר סיני. אם ככה אומר הספר זרע ברך את היסוד הנפלא שלו. אומר הספר זרע ברך את היסוד הנפלא שלו. אמר הקדוש ברוך הוא לנבוכדנצר, הכניס לו בליבו, תתחיל איתם מתחילת התורה ועד סוף פרשת מתות. למה? אומר רבי לזר, אל תהי פרשת נדרים קלה בעיניך. למה פרשת נדרים? אל תהי מצוות נדרים קלה בעיניך. אומר הספר זרע ברך, יכול אדם לחשוב שאם פרשת נדרים נאמרת בסוף פרשת במדבר, בסוף חומש במדבר, זה בא לומר לך שהמצווה הזאת לא כל כך חשובה, כי אם המצווה הזאת הייתה חשובה, היו כותבים אותה כבר בפרשת יתרו, פרשת משפטים. למה השאיר הקדוש ברוך הוא את המצווה הזאת לפרשת מתות, לסוף פרשת במדבר, שזה בעצם סיומה של תורה? כי הקדוש ברוך הוא רצה שההתחלה של התורה בעשרת הדיברות היא האיסור על שבועה, לא תישא את השם השם אלוקיך לשווא, וסוף התורה יסתיים בפרשת מתות. לומר לך שאדם שמזלזל בשבועות ומנדרים כמוהו כמזלזל בכל התורה כולה. ולכן מפרשת יתרו, זה תחילת השבועות, תחילת נושא השבועה, ועד פרשת מתות, סיומה של תורה, גם היא עוסקת בפרשת נדרים. אומר רבי אליעזר, אל תהי פרשת נדרים קלה בעיניך. אל תחשוב שבגלל שפרשת נדרים מופיעה בסוף חומש במדבר, זה לא כל כך חשוב. אדרבה ואדרבה. הסיבה שהקדוש ברוך הוא שם את פרשת נדרים בסיום חומש במדבר, והתחיל את עשרת הדיברות באיסור שלא תישא את השם אלוקיך לשווא, שניהם ביחד אומרים לך שאדם שעובר על שבועות כמוהו כמזלזל בכל התורה כולה, כי קבלת התורה קיבלנו אותו בעלה ובשבועה. אם אלה הם פני הדברים, נוכל בסייעתא דשמיא להבין עכשיו את כל נושא התרת נדרים, את כל נושא כל נדרי של ערב יום הכיפורים. בשעה שהאדם בא, וכך כתוב בספר מועדים לשמחה, בשעה שהאדם מגיע בערב יום הכיפורים, הוא בא עכשיו לבקש מחילה מהקדוש ברוך הוא על נדרים, הוא בא לבקש מחילה מהקדוש ברוך הוא על חטאים, אבונות ופשעים שהוא עבר. הוא בא עכשיו עם סדרה שלמה של בקשות על חטא שחטאנו לפניך, ועל חטא ועל חטא ועל חטא, והוא מזכיר את כל האבונות והפשעים שלו. יכול האדם לומר שבשעה שהאדם בא ואומר לקדוש ברוך הוא, תראה כמה עבירות עברתי, אז אם אני עובר על עבירות, פירוש הדבר שכביכול התרתי את השבועה שנשבעתי לקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני, שאני אשמור את העלה והשבועה, שאני לא יעזוב את ספר התורה. אני עובר על השבועה שנשבעתי לו בתור נשמה, הנשמה שאני נותן בך תאוריי. אז אם נשבעת לי שתשמור את התורה, ואם נשבעת לי שתשמור את הנשמה בטהרה, אז איך אתה בא עכשיו לומר על חטא ועל חטא ועל חטא ועל חטא ועל חטא, ואתה חוזר על כל כך הרבה עוונות? אתה עובר על כל השבועות שנשבעתי. אומר הספר מועדים לשמחה, לכן מוציאים את ספרי התורה ואומרים להקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לפני שאנחנו ניגשים עכשיו לבקש מחילה, שלא תחשוב לרגע שאנחנו חוזרים בנו מהשבועה שנשבענו לך בהר סיני. והראיה שבשעה שאנחנו אומרים כל נדרי אנחנו מחזיקים את ספר התורה. לומר, ריבונו של עולם, נשארנו דבוקים בשבועה שנשבענו לך, לעוברך בברית השם אלוקיך ובעלתו, את אשר ישנו פה ואת אשר איננו פה, כולנו נשבענו לך, ואנחנו שומרים על השבועה הזאת. זה שחטאנו, זה שפשענו, זה שאבינו, אנחנו לא חזרנו בנו אפילו לרגע מהשבועה. ולכן בכניסת יום הכיפורים בדווקא, בשעה שמתירים להתפלל עם העבריינים, אנחנו מכריזים קדם עולם, אנחנו לא חוזרים בנו מהשבועה. אז מה זה התרת נדרים? מה זה התרת נדרים שאנחנו עושים בערב יום הכיפורים? כדי להבין את התרת נדרים, נעסוק בזה בעזרת השם עוד כמה דקות. רק אני רוצה ברשותכם להקדים הקדמה.
הנושא של קדושת הפה והעמידה במה שאדם מוציא מהפה שלו הוא אחד הדברים הקשים והפגומים עד עצם היום הזה. עד עצם היום הזה אדם מוציא מילה מהפה, הוא הפעם לא מתכוון למה שהוא מוציא. אם כתוב לך בחתונות שהחתונה תהיה בעזרת השם בשבע, הפעם היא לא תהיה בשבע. שבע, מה שכתוב לך זה מומלץ, המלצה בלבד מתי המלצרים צריכים לבוא. אין לזה שום קשר עם המועד שנקבע, וכך זה נוגע גם בהרבה דברים. בן אדם אף פעם לא אומר מה שהוא אומר, הוא מתכוון למה שהוא אומר. וחז"ל אומרים לנו שאדם צריך להיזהר במה שהוא מוציא מהפה. הגמרא מדברת על גדולי עולם שנזהרו לא רק במה שהם הוציאו מהפה, אלא שנזהרו במה שהם חשבו. רק מחשבה עלתה להם, הם כבר לא חזרו בזה. אומרת הגמרא במסכת מכות, אומרת הגמרא על הפסוק דובר אמת בלבבו, אומרת הגמרא מי זה הדובר אמת בלבבו? זה רב ספרא. שרב ספרא פעם אחת רצה למכור חפץ מסוים, ובשעה שבא קונה לקנות את החפץ הוא אחז באמצע קריאת שמע. נגיד הוא כתב, רצה למכור רכב, כתב על הרכב למחירה 50,000 שקל. הוא יושב בתוך הרכב, מגיע בן אדם, דופק על החלון, אומר 50 לא ילך, 45 תמכור. הוא לא רצה לענות, הוא היה באמצע קרישמה. הוא ראה שהוא לא עונה לו, אומר רק פסוקים, אז אומר 45 תמכור, 46 תמכור. הוא ממשיך להגיד פסוקים, הוא אומר כנראה לא מספיק לו. 47 ממשיך להגיד פסוקים, הוא אומר לא מספיק לו כנראה. 48 ופתאום הוא שומע, אומר השם אלוקיכם אמת. אז הוא מבין ש48 הוא מוכן למכור. אומר נו אני קונה ב48. אומר לו לא, אני מוכר לך רק ב45. אומר לו 45. אומר כשאתה פעם ראשונה אמרת 45 אני כבר השכמתי בראש שלי, חוץ ממנו ומהקדוש ברוך הוא אף אחד לא יודע. יש לך פה 3,000 שקל, לא טוב, תיקח את זה לקופת העיר, תן להם 3,000 שקל כדי שהילדים יצליחו בישיבות. קח את הכסף, שים את זה בקופת העיר. לא, אומר אני הסכמתי 45,000 שקל, דובר אמת בלבבו. ההסכמה בלב היא גם כן הסכמה. אם אנחנו מדברים כבר על שמירת הפה ושמירת מילה שאדם מוציא מהפה, אני רוצה ברשותכם לעסוק בדברי מדרש, לא מדרש, האמת היא זה תשובס הגאוינים, בשערי תשובס סימן קופה עם ח', מופיע בתשובס הגאוינים דבר שכל פעם שאני קורא אותו אני מתרגש מחדש. בתשובס הגאוינים כתוב שלרב היה הנהגה של 10 מילי דחסידותא. רב היה לו הנהגה ב10 דברים של חסידות, ובתרי, בשעה שהוא הסתלק לבית עולמו, אף אחד מהתלמידים שלו לא היה מוכן לקבל על עצמו את כל 10 הנהגות שלו. היו צריכים לפזר את ההנהגות שלו בין כל התלמידים. אז המדרש מביא שם, התשובות הגאונים מביא, איזה תלמידים לקחו מה. אנחנו בעיקר צריכים את הדבר הרביעי שכתוב שם, אבל אי אפשר להגיע לדבר הרביעי בלי להגיע קודם כל לשלושה שלפניו. אומר המדרש, דין 10 מילי דחסידותא דבי נהיג באוריו ובתרי לא יכילו כולון שמעי להחזוק בהון. לרב היו 10 הנהגות במילי דחסידותא, ואחריו לא יכלו התלמידים להחזיק בזה. אלא מה? כל חד וחד מנהון החזיקו בחד המנהון. כל אחד ואחד מהתלמידים לקח פריט אחד, הנהגה אחת, והוא התחיל לנהוג בה. חד דולאבי מזגי 4 אמות בקומה סקופה. רב לא היה הולך 4 אמות בקומה סקופה, ונהיג רב יהודה אחריו. רב יהודה קיבל את ההנהגה הזאת והוא התחיל ללכת בצורה הזאת, הוא תמיד הלך בכפיפות קומה. והשני דלא מזגי דלת אמות בגילוי הראש. ההנהגה השנייה שלו הוא הפעם לא שהה כדי הילוך, וגם לא הלך 4 אמות בגילוי הראש, כולל בשעה שהוא נכנס לבית המרחץ הוא הלך עם הכיפה עד בור התפילה, ורק שם הוא הוריד את הכיפה. שלישית, וקיים 3 סעודות כל ימיו. כל ימיו הוא אכל 3 סעודות בנטילת ידיים. הוא לא הסתפק באכילת פירות, גם בימות החורף הקצרים, כשהוא גמר סעודת צהריים ב4, הוא הלך להתפלל מנחה, וכעבור 3 שעות שוב נטל ידיים. הרביעי, הנהגה של רב,
שלא היה מביט לצדדים ואפילו לפניו. רב מעולם לא הרים את עיניו, תמיד ראשו היה כלפי מטה, והפעם הוא לא הסתכל גם לא עם מי שדיבר איתו, גם לא עם התלמידים שלו. איך הוא היה מזהה את התלמידים? באמצעות הקול. רב מרמיד זה שואל, רב נחמן, הוא כבר זיהה את הקול, אומר, אוה, רב נחמן. כבר שואל, הנה שימי פה, הוא היה מזהה את התלמידים על פי קולם. שני תלמידים קיבלו את ההנהגה הזאת של רב. מי קיבל את ההנהגה הזאת? ונהיג בי רב יוסף ורב ששת. רב יוסף ורב ששת קיבלו את ההנהגה הזאת של רב. אומר התשובות הגאונים, ולא יכלו לעמוד בה. הם לא יכלו לקיים את ההנהגה הזאת עד שסיימו את עיניהם. לא יכלו לקיים את ההנהגה, אומר המדרש תלפיות, הם התפללו לקדוש ברוך הוא שיקח להם את מאור העיניים. בסדר הדורות כתוב שרב יוסף שהה במערה אפלה 40 יום, הוא לא ראה אפילו קרן אור אחת, הכניסו לו אבן מבריקה אחרי 40 יום לתוך המערה, הוא פתח את העיניים והתבונן בה, וברגע אחד הוא התעבר. כך כתוב בסדר הדורות. אני קורא את השאילתות, תשובות הגאונים הזה, ואני לא מבין. עומדים כאן שני גדולי עולם, רב יוסף ורב ששת, קיבלו על עצמם הנהגה לא להסתכל לא לצדדים ולא מלפניו, רק על האדמה. אתם רואים שאתם לא יכולים לעמוד בזה, מה צריך לעשות? לתרת נדרים, הולכים לאמר הדעת, רב אומר לו, כבוד הרב, חשבנו, לא הולך, אני אקבל על עצמי לצדדים, והוא יקבל על עצמו ישר. נחלק את זה. אנחנו לא יכולים לא להתבונן, לא יכולים, רב יחד, אנחנו לא. מה הם עושים? אם הם לא יכולים לעמוד בזה, הם מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיעבר את עיניהם. מבקשים מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הבטחנו, אנחנו עומדים בהבטחתנו. זאת הנהגה של אנשים גדולים, כך נוהגים אנשים גדולים, וזו גמרא מפורשת במסכת כתובות. במסכת כתובות הפעין זין מספרת הגמרא שרב יהושע בן לוי היה נוהג בהנהגה אצילית תוך מסירות נפש ללכת וללמוד עם חולים במחלה קשה שנקראת מחלת רעתן. זאת מחלה מדבקת שלמרות שאף אחד לא רצה ללכת ללמוד איתם כי הם פחדו שהם ידבקו, הלך רב יהושע בן לוי, אמר, אני לא מפחד, תורה מגנה ומצלה, ועם התורה מגינה, אני הולך ללמוד איתם. טוב, הגיע הזמנו של רבי יהושע בן לוי להשתלק מן העולם, שולח הקדוש ברוך הוא את מלאך המוות אל רבי יהושע בן לוי ואומר לו, תשמע, לך תיקח את נשמתו, אבל לפני זה תעשה לו רצונו. תשאל אותו מה הוא רוצה שתעשה בשבילו, מה שהוא מבקש תעשה לו. טוב, ניגש מלאך המוות עם הסכין לרבי יהושע בן לוי, אומר לו, שלום, אני מלאך המוות, באתי לקחת את נשמתך, רק אתה רואה אותו, אתה מקבל התקף לב. הוא אומר לו, באתי לקחת את נשמתך, אבל אמרו לי שלפני זה, כל בקשה שתבקש אני אעשה לך. אדם רואה מולו מלאך המוות, היום רואים טרקטור, עוברים לכביש נגדי. אדם רואה מלאך המוות, יעבור מהצד השני של הגשר. אומר לו, כן, אם אתה באת לעשות את רצוני, בבקשה, אומר, בשמחה רבה, כל אחד עושה את התפקידים שלו. אני רוצה שתראה לי בבקשה איפה המקום מושב שלי בגן עדן. בבקשה, הוא אומר, נלך איתך, נראה לך. צועד רבי יהושע בן לוי מלאך המוות, אומר למלאך המוות, תשמע, אתה מחזיק ביד את הסכין, אתה מכניס אותי ללחץ. תן לי את הסכין אצלי ביד, יותר בטוח שזה אצלי. תן לי את זה, אומר, אני אחזיק לך את זה, אל תדאג. לוקח ממנו את הסכין, הם שועדים יחד, מגיעים לפתח גן עדן, אומר לו מלאך המוות, הנה, כאן המושב שלך. קופץ רבי יהושע בן לוי מעבר לגדר, נכנס בפנים ונשבע, אני לא יוצא מכאן. נמצא כאן מצב לא סימפטי. מלאך המוות בלי כלי עבודה, רבי יהושע בן לוי כבר בתוך גן עדן, והוא מחזיק לו בחליפה. הוא לא יודע מה לעשות עכשיו. מחזיק את החליפה, למשוך אותו החוצה, הוא לא יכול. הוא נשבע שהוא לא יוצא, מה עושים? שואל מלאך המוות הקדוש ברוך הוא, מה עושים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, תברר, אם הוא אף פעם לא נשאל על נדרו שבועתו, שישאר שם. אם פעם אחת הוא נשאל על שבועתו או נדרו, תוציא אותו החוצה. אומרת הגמרא, בדקו או מצאו
שמעולם הוא לא נשאר על שבועתו ולא על נדרו, השאירו אותו חי בגן עדן. עמד מלאך המוות ואומר רב יהושע בלוי, תעשה טובה, תן לי לפחות את הסכין שלי, אומר, נשארתי בלי עבודה, תן לי לפחות את הסכין. יצא בת קול ואמרה לרב יהושע בלוי, תחזיר לו את הסכין. רב יהושע בלוי, שמעולם לא חזר בו משבועה ומנדר, הוא יכול להיכנס לגן עדן חי, כי שם עולם האמת. ואדם שכל חייו שומר על דיבורו ודיבורו אמת, אדם כזה יכול להיכנס חי לגן עדן. כל ההקדמה הזאת הבאנו כדי להבין דברי מדרש שמופיע בספרי בפרשת ואתחנן. משה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן לי להיכנס לארץ ישראל. ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, והוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אברא נא ואראה את הארץ הטובה. אומר הספרי, אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כבר התרת לי שבועה במדיין, על כן אברא נא ואראה את הארץ. ריבונו של עולם, כבר הפרת לי שבועה במדיין, אם הפרת לי שבועה במדיין, אם ככה תן לי להיכנס לארץ ישראל. שואל הגאון רב שמחה הכהן רפפורט, רבה של לובלין, מה הקשר בין מה שאומר משה רבינו, כבר הפרת לי נדר במדיין, אז אם ככה תן לי להיכנס לארץ ישראל. אומר הגאון רב שמחה הכהן רפפורט תשובה נפלאה, משה ידע שהוא לא ייכנס לארץ ישראל, כי הוא ידע שהקדוש ברוך הוא נשבע שהוא לא ייכנס לארץ ישראל. אמר משה רבינו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני יודע למה אתה לא רוצה שאני אכנס לארץ ישראל. למה? כי אתה פוחד, אם אני אכנס לארץ ישראל, אני אהיה שם, אני אשבע שאני לא יוצא משם. אם אני אשבע שאני לא יוצא משם, אז לא תוכל להוציא אותי, כי נשבעתי, כמו שרבי יהושע בלוי יעשה. ריבונו של עולם, אני לא דומה לרבי יהושע בלוי. למה? כי כבר התרת לי שבועה במדיין. הרי אני נשבעתי, ויואל משה לשבת את האיש, אומרים חז"ל, אין ויואל אלא לשון שבועה. אני כבר נשבעתי והפרת לי את השבועה שלי. אם אני כבר הפרתי את השבועה, אז אני כבר לא יכול עכשיו להישבע שאני אשאר בארץ ישראל. אם ככה אומר משה, אם אני אשבע שאני אשאר בארץ ישראל, אתה בן כה תוציא אותי, כי אני חזרתי בי בשבועה אחת. אם ככה אומר משה רבינו, כבר התרת לי שבועה במדיין, אם כן אברא נא ואראה, אם ככה אני יכול להיכנס לארץ ישראל. בשעה שאנחנו רוצים לסכם את דברי רבותינו, בוא נסתכל עד כמה צריך להיזהר מלהישבע אפילו בדבר שהאדם בטוח שהשבועה שלו היא שבועת אמת. בספר חסידים כותב רב יהודה החסיד בסימן תף י"ח, שיהודי אחד שהיה לו עסק עם גוי, הוא התחייב שבועה בדין ונשבע והוא נוטל. אם הוא היה נשבע, לוקח את הכסף שלו. אמר היהודי, משבע באמת, הוציא כספי מידו בשבועת אמת, ואתן חצי ממון לצדקה. אם תישאר אצל הגוי, מי יודע לאיפה זה ילך? זה מגיע לי, זה כדין. אני אשבע, הוציא את הכסף, וחצי מזה אני אתן לצדקה. אמר לו החכם, אפילו אם תיתן כל כספך לצדקה, כל ממון שהוצאת ממנו, ועוד תוסיף, מוטב לך שלא תיתן ולא תשבע אפילו באמת, כי כמה כרכים חרבו בשבועת אמת. זה דברי רבי יהודה החסיד. בגמרא, במסכת גיטין דף למד ה', ואת הדברים האלה ממש מופיע בויקרא רבה, באות ו', רק שם הסיפור מופיע ביתר הרחבה. אני רוצה לקרוא את המדרש בפנים לפני שנסיים. מעשר ואישה אחת שנכנסה לבית שכנתה ללוש בצק. אישה אחת נכנסה לבית של השכינה ללוש בצק, והיו לה שלושה דינרים קשורים במטפחתה. היה לה על מה שהיא הולכת ללוש, היה קשור לה שם שלושה דינרים. נטלה אותם והיא ניחתם על גבי הסדין שעליו רגילים ללוש הלחם. היה משטח כזה עשוי מבד שעליו לשו את הלחם, והיא ניחה שם את המטבעות שלה. אומר המדרש, זה כתוב בארמית, אני אתרגם את זה ללשון הקודש, בינתיים שקעו בשיחה ולא נתנו דעתם על הדינרים. הדינרים היו שם על השולחן,
הם לשו ולא שמו לב שהנדרים נמצאים שם. מה קרה תוך כדי אלישה? הם לשות ומדברות, באמצע נכנסו הדינרים בתוך הלחם. לשו, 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 ושלושת הדינרים נכנסו בתוך הכיכר של הלחם. לקחו את הלחם אחרי שהוא היה ברוך השם מגולגל ככיכר, הכניסו אותו בתנור. לערב חזרה האישה הביתה, אומר לבעלה, לכי תביא לי את הדינרים ששמתי בצרור של הלחם. תביא את הדינרים, הרביתי שם שלושה דינרים, המשכורת של שבוע שעבר, שמתי את זה בתוך הזה של הבצק, תביא את זה. הוא אומרת לו, עכשיו הזכרת לי, באמת צהל לי שלושה נדרים היום, בדיוק שהלכתי לאפות, שמתי את זה בצד. רצה האישה לבית שכנתה, לדעת שפעם זה לא פעימה היום שלא לכל אחד היה תנור, היה תנור לכל כמה אנשים היה תנור, לזה היה כלים כאלה, לזה כלים כאלה, היום לכל אחד הרי יש תנורים מכל מיני סוגים, יש שניים מיקרו וחוטרגו, ויש גם תנורים שונים, בקיצור, כל אחד היום, טכניקה של היום, אבל פעם זה לא היה. יש בגמרא מסכת תענית שאישה אחת הייתה משאילה תנורים, אתה אומר, מה זה האישה שהייתה משאילה תנורים? מה זה משאילה תנורים? כאן פעם לא היה דבר, זה היה עיקר המציאות. היא רצה לחברה שלה ואומרת לו, אוי, השארתי כאן שלושה דינרים, תביא לי אותם. אומרת לה האישה, אקבור את בני אם אני לקחתי ממך את הדינר. גרם האבון, אומר המדרש, ומת בנה הראשון. אמרה בעלת הדינרים בליבה, אם לא היה בה באותו אבון, לא היה מת בנה. הנה אמרה, הבן שלי ימות, אם לקחתי ממך את הנדרים, והבן שלה מת, כנראה שהיא גנבה את הדינרים. חזרה ובאה למחרת ואמרה לה, שמה ראית את הנדרים שהבאתי אתמול? אמרה לה, אקבור את בני השני, אם לקחתי ממך דינרים. ומת בנה השני. נו, היא באה ואומרת לה ביום השלישי, גברת, יש בידייך את הדינרים שלי, לא יכול להיות שאין. אמרה לה, שלושה ילדים יש לי, אקבור את השלישי אם לקחתי ממך דינרים. וקברה את השלישי. שלושה ילדים היא קברה, מתו כולם. נו, עכשיו כבר השכנה הזאת לא מעיזה לבוא ולתבוע ממנה את הדינרים. היא אומרת לבעלה, בוא תשמע, היא כבר קברה את הילד השלישי, זה סעודת אבלים על שלושה ילדים גם יחד. בוא נלך לאכול איתם סעודת אבלים. הלכו, הביאו את הלחם שהם אפו יום קודם, יומיים קודם, הביאו את הלחם ביחד עם האוכל לאכול בבית האבלים. התחילו לפרוס את הלחם, יוצאים משם הדינרים. אומרים חז"ל, בוא ותראה, אישה שנשבעה למת, הדינרים לא היו אצלה. אישה שנשבעה למת איבדה את שלושה ילדיה, על אחת כמה וכך האדם שנשבע לשקר. בשעה שפתחנו את השיעור והזכרנו שמערכת של 21 ימים שבין 17 בתמוז לבין 9 באב הם כנגד 21 ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, ואמרנו שהשנה פרשת נדרים היא הפותחת את הימים שבין 17 בתמוז לבין 9 באב, וביום הכיפורים או בראש השנה פותחים את היום הזה בהתרת נדרים. בחכמי הקבלה, וכך מופיע בזוהר הקדוש, הם אומרים שהתרת נדרים שישנו בערב יום הכיפורים זאת לא התרת נדרים רגילה, כי רק לפני 10 ימים בערב ראש השנה עשית התרת נדרים. אז מה צריך לעשות עוד פעם כל נדרי? מה זה הכל נדרי הזה? כדי להבין על מה הם מתכוונים, הזוהר הקדוש ועוד כמה וכמה מפרשים, נזדקק לדברי גמרא במסכת בבא בתרא בדף ע"ד. אומרת הגמרא שרב בר בר חנה הלך במדבר ביחד עם אותו ישמעאלי, ואמר לו הישמעאלי, בוא אני אראה לך את הר סיני. אתה רוצה לראות את הר סיני? אמר לו כן. הלך איתו להר סיני ואמר לו, הנה זה הר סיני. הוא ראה את הר סיני שהוא מוקף בעקרבים, והעקרבים האלה היו נראים כמו חמורים לבנים. צריך לדעת מה בדיוק העקרבים האלה, זה נושא בפני עצמו, רבותינו מדברים בזה. חכמים עשו סייג לדבריהם, והסייג לדבריהם זה הכוונה עקרבים מקיפים את הר סיני, ועשו סייג זה מלשון גדר,
והחכמים, כל מי שמזלזל בהם, נוחש אותו הקרב. אז אם אלה זה הקרבים, אבל זה נושא בפני עצמו, לא זה הנושא שלנו היום. אומר רבא בבא חנה, הגעתי להר סיני ושמעתי בת קול שאומרת, אוי לי שנשבעתי, ועכשיו שנשבעתי מי מפר לי? הוא שמע צעקה, מישהו נותן הנחה, אוי לי, אוי לי שנשבעתי, ועכשיו שנשבעתי מי מפר לי? נבהל רבא בבא חנה, הוא לא אמר כלום, הוא רץ מהר לבית מדרש ומספר לחברים שלו, אל תשאלו מה היה לי. הגעתי להר סיני, שמעתי צעקה, אוי, שנשבעתי. אמרו לו החברים שלו, למה לא אמרת מיד, מופור לך, מופור לך, מופור לך? למה לא אמרת שלוש פעמים מופר לך? זה היה קולו של הקדוש ברוך הוא, למה לא הפרת לו את הנדר? אמרו לו חכמים, אתה חסר דעה, היה לך להפר לו את הנדר, זה היה שעת רצון, למה לא ניצלת אותה? אמר רבא בבא חנה, אני פחדתי שהקדוש ברוך הוא רוצה להפר את השבועה שהוא נשבע שהוא לא יביא עוד פעם מבול. ואמרתי, אם אני אפר לו את השבועה שהוא לא יביא מבול, הוא יביא עלינו מבול, ולא רציתי שיבוא מבול. אמרו לו חכמים, הקדוש ברוך הוא אומר, אוי, זה לא על המבול, זה על הגלות, זה צעקה שהשכינה מייללת על הצער שיש לה, שאין לה מקדש של מעלה. והקדוש ברוך הוא שאל, מי יפר לו את השבועה? על איזה שבועה מדובר? אומרים חז"ל בגמרא במסכת תענית בדף ה', שהקדוש ברוך הוא נשבע, כך מופיע בספר הושע בפרק י"א פסוק ט', בקרבך קדוש ולא אבוא בעיר. אומרים חז"ל, מה השבועה הזאת שנשבע הקדוש ברוך הוא? אמר הקדוש ברוך הוא, כך אומר רבי יוחנן, לא אבוא בירושלים של מעלה עד שאבוא לירושלים של מטה. כל זמן שירושלים של מטה לא יהיה עם השראת השכינה, גם לא יהיה ירושלים של מעלה עם השראת השכינה. שואלים חז"ל, מה יש ירושלים של מעלה? חז"ל, כן, כתוב בפסוק, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. ישנם שני ירושלים, של מעלה ושל מטה. אומר הזוהר הקדוש, כך מופיע במאמר שנוהגים לומר אותו לפני כל נדרי, קם רבי שמעון סליק ידי לגבי אילה ושבח למרי אלמה ואמר, ריבון העלמין, אביד בגין שכינתה והיא בגלותה. מאמר הזוהר הזה מופיע לפני כל נדרי. אומרים המפרשים שמאמר הזוהר הזה בא להסביר מה זה כל נדרי. כל נדרי הזה בא להתיר לקדוש ברוך הוא את השבועה ואת הנדר שהוא נשבע שהוא לא יבוא לבית מקדש של מעלה עד שהוא לא יבוא לבית מקדש של מטה. הקדוש ברוך הוא שואל, אוי, אוי לי שנשבעתי, ועכשיו שנשבעתי מי מפר לי? ועל זה באה התרת שבועות ונדרים בערב יום הכיפורים בכניסת היום הקדוש, שמבקשים מהקדוש ברוך הוא שהצער שיש לה שכינה, שהיא לא זוכה לשבת בירושלים של מעלה, היא כואבת לנו. ועל זה באים ואומרים, אנו מתירים להתפלל עם העבריינים, אותם עבריינים שמונעים את בניין בית המקדש ומונעים את הפרת השבועה שהקדוש ברוך הוא נשבע ולא אבוא בעיר. אומרים המפרשים, הביצה מול ביצה, הביצה השחורה מול הביצה הלבנה. אותם ימים שנראים לנו ימים שחורים, שמתחילים ב-17 בתמוז התשעה באב, וכנגדם בראש השנה ועד הושנה רבה, הימים הקדושים והנשגבים האלה, יש בהם את היכולת, כאשר נשמור על קדושת הפה, להתיר את הנדר ואת השבועה שנשבע הקדוש ברוך הוא שלא אבוא בעיר. ונזכה בימים הללו להתעלות ככל היוצא מפיו יעשה, נזכה בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יבוא לירושלים של מעלה, ואז ממילא ייבנה ירושלים של מטה במהרה בימינו אמן.